ביום הוא מקים מחתרות, ובלילה כובש את הבמות. אז קבלו בבקשה על הבמה את אבשלום פיינמן! שנים שלא שמעתי שום דבר ממנה, רק לפעמים ממרחקים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד והיא איננה, ובחיים החדשים שלה אין לי מקום. פתאום נכתב עכשיו היא אימא מסופקת ומגרשת ענפים מתנועים, והיא מוצאת מסדרונות של שקר בעיר שהיא מנזר או בית משוגעים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם לא מאתמול, הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. את מתאמנת מרוכזת, מוכרת שור מן הדברים הכי כמוסים, כי את ליצן הגולת אש נועזת, אישה מגומי שנולדה לקרקסים. והם לוקחים כל הטריקים שימצא, ואין שום רשת שתציל מי שמעז. גם את יודעת מה מחיר הפירואט שאת עושה שם, את עושה שם, שם למעלה בטרפה. בסך הכל את ילד שנשאר פגוע, נרגעת רק כשהאורות סביבך דולקים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם לא נשאר פה, לא החלפתי כתובת, והחיים שלי ראי סדוק ומאושר. כשתחפשי מקלט ממה שאת אוהבת, אני אהיה כאן על הגשר הישן. I guess.
אשר ישן על הגשר הישן על הגשר הישן Shine.